ואנחנו עוברים למושב עם שלוש ההרצאות האחרונות שלנו, והמרצה הראשון שלנו הוא פרופסור אמריטוס ינון אבשבתיאל, שזוהי הזדמנות נהדרת להודות לך גם על השותפות שלך בכל השנה בקבוצת מחקר החשובה שהקמת יחד עם דוקטור יאיר פז, וגם על ההנחיה הנהדרת והחיננית שלך הערב או כל היום הזה בכנס. פרופסור ינון שבתיאל הוא מרצה במכללה האקדמית צפת, בזכותו יש לנו גם את הקשר הנעים למכללה כאן. הוא חוקר מערכות המסתור בגליל בתקופת הבית השני, מכונה איש המערות, והוא חוקר את המתרחש בתת הקרקע של העיר צפת בימי הביניים, והוא מרכז כאמור יחד עם דוקטור יאיר פז את קבוצת המחקר שאתם רואים את פירות המחקר שלה היום. ההרצאה שלו תעסוק לצערנו בנושא אקטואלי למדי, וזה רעידת אדמה, לא במרוקו, לא בטורקיה, אבל פה בארץ ישראל, פה בצפת, רעידה שהראה בצפת בשנת 1837 ופגעה בעיר באופן קשה ביותר, ובזכות סקר שנערך ברחבי העיר העתיקה בצפת ומחוצה לה, ומטרת הסקר הייתה לחשוף שרידים שקדמו לרעידת האדמה, אנחנו נשמע על השרידים המספרים מה ומי שרד את רעידת האדמה הגדולה בצפת. בבקשה ינון. כן, תודה למרווה שבעצם במרכאות כפולות גזלה ממני דברי ההקדמה. רציתי לומר שעד כה הכנס התנהל ברוח נעימה, על מי מנוחות, שמעתם דברים כל כך נשגבים על תורת צפת, ואני הולך לדבר איתכם על אסונות. אני הולך לדבר על אסונות מפני שצפת זו שלנו ב-1837 באמת ספגה את רעידת האדמה החזקה ביותר שאי פעם ידעה הארץ הזאת. אני רוצה לומר לכם שהעיר הזאת, רעידת האדמה שלה הייתה על פי המחקרים 7.25 בסולם ריכטר, שעליכם להבין לפי החץ שאתם רואים כאן שאנחנו מדברים על רעידת אדמה שבעצם היא הדרגה האחת לפני הדרגה החזקה ביותר שלאחריה אין יותר ריכטר. יש מה שנקרא הרס מוחלט, נזקים כבדים במרחק של 500 קילומטר. מה שקרה לעיר הזאת באחד בינואר 1837, תראו מתי, כלומר, הגיע לרמה של כמעט הדרגה החזקה ביותר, ואתם מבינים איזה אסון התרחש בעיר הזאת, שהוא גם מתועד לפחות מבחינה של כתיבה גרפית. לא היו מצלמות באותם ימים, לא הגיעו מצלמות לגליל, ודומה לי שגם לא לארץ ישראל עד כמה שחקרתי. מכל מקום, אז אנחנו מדברים על רעידה איומה, אנחנו מדברים על תמונות שאני מראה לכם בעצם של רעידה אחר כך, אחריה, בשנת 1927, ועוד מיד אני אגיד כמה מילים על שטף רעידות האדמה שחובה העיר הזו. והנה אתם רואים את האנשים שיושבים כבר במצלמות שהיו באותם ימים ב-1927, זאת דרגה פחותה יותר מאשר הדרגה שהייתה ידועה לנו באותו סולם ריכטר מפורסם. תראו את למשל את העיר הזאת או את האזור היפהפה הזה, כיצד בעצם, ומהי הסיבה שאני גם ראיתי אותה אל פנים במחקרים, הסיבה שהעיר הזאת כל כך ניזוקה וכל כך נהרסת בכל רעידת אדמה שלא תהיה כאן, העיר הזאת תחוסל, אלוהים ישמו חס ושלום. כבר אמרתי לכמה מעמיתיי מהמכללה, לאחר הרצאתי אתם תארזו את החפצים ותברחו מכאן. אבל תראו מה כאן קורה,
העיר הזאת הוא על פי הצייר הריבנג' הצייר האמריקאי במאה ה-19, כך נראתה או כך נראית בעצם עד היום העיר הזאת, כך היא בנויה על פני המצלה, על פני המדרון הזה אשר מתחיל בעצם בגבעת המצודה, הנה היא כאן, והיא יורדת מטה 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 עד לאזור של כמעט בית הקברות שיוסי דיבר עליו בהרצאה הקודמת. אז ככה נראתה העיר הזאת, ואני שוב מנסה להחזיר אתכם לתמונות אשר יביאו כדוגמה את מה שאירע בעיר, כי הרי אין לנו צילומים מאז, אבל הדוגמה היא למשל הרעידה הבאה בתור, זו שבאה בתור ב-1927, שכבר אז צילמו, ותראו מה שכאן הולך, כלומר איזה הרס נוראי יש בעיר הזאת, ותנסו לדמיין, תוסיפו עוד דרגה בסולם ריכטר, מה קרה לעיר הזאת בשעה שהרעידה הגדולה פקדה אותה. אז הנה אחת הסיבות המעניינות, הקשות והכבדות לגבי הנזק האדיר שהעיר הזאת תספוג גם לצערי הרב עד היום. תראו איך העיר בנויה, העיר בנויה באופן מדורג. זהו הרובע היהודי 58 שנים לאחר רעידת האדמה, והנה לכם הבנייה, מה שקורה איתה, אתם מיד תראו את זה ממש בצורה מאוד מאוד ויזואלית, הבנייה היא על פני חורבות. העיר בנויה על פני חורבות של רעידה קודמת. באה רעידה, בונים את העיר על החורבות של הרעידה הקודמת. באה רעידה וכן הלאה וכן הלאה. יש מצב שבו כל בנייה חדשה, אתם רואים, תהיה על אדמת חורבות של בנייה עתיקה יותר, וכך הדוגמה הטובה ביותר להמחשה מה קרה בעיר הזאת ב-1 בינואר 1837. זוהי תמונה שאני מביא לכם מרעידה קרובה, לא מטורקיה דהיום, אבל מרעידה של יפן 2012. היא הייתה 7.3 בסולם ריכטר, ותראו את ההרס. אז תעצמו את העיניים, כך נראתה עיר הקודש צפת לאחר הרעידה. כך היא הייתה אמורה להיראות. מוריי גבירותיי ורבותיי, יש לנו מחזה אימים. מחזה האימים הוא בחזקתן של רעידות אדמה שפוקדות את העיר הזאת כמעט אחת למאה שנים. כל מאה שנים, מאז שהחלו לקבל תיאורים על רעידות אדמה, עוד בתקופה הממלוכית, בסוף התקופה הצלבנית, אנחנו יודעים שב-20 במאי 2002 הייתה רעידת אדמה, אז כבר התחילו להבין ולכתוב על רעידות אדמה. לאחריה מיד ב-1287 הייתה עוד רעידת אדמה בצפת, ב-1366 בערך עד 1337 היה דיווח נוסף על רעידת אדמה, ב-1759 דיווח על רעידה חזקה שמוקדה בדרום מערב סוריה, המגניטדו המשוערת 6.6 בסולם ריכטר. 1759 נובמבר, עוד רעידה חזקה. עשו חשבון, מוריי גבירותיי ורבותיי, כמעט כל פעם, כל מאה שנים אנחנו נקבל רעידת אדמה בצפת, אנחנו מתקרבים לתאריך הזה. 1837, זו הרעידה שאני מתכוון לדבר עליה. מוריי גבירותיי ורבותיי, זהו אזור הרובע היהודי דהיום. כלומר, התמונה הזאת היא תמונה חדשה, צילמת אותה לפני מספר חודשים לקראת ההרצאה, ככה נראה המדרון שהצייר שהראיתי לכם מן המאה ה-19, זהו המדרון, כך נראים הבתים כרגע, בזמן זה בצפת, תראו את הבנייה, הבנייה על שפוכת, כאן יש שפוכת, מיד תראו את השפוכת הזאת, הנה השפוכת, זהו שפך של חורבות, כל מה שאתם רואים כאן אלה הם שרידי בתים, ומי שבנה את הבית הזה לפני בואו נניח 70 שנים בנה על חורבות של רעידת האדמה של 1927, שמתחת לחורבות של 27 החורבות של 1837 וכן הלאה וכן הלאה. דהיינו כל העיר הזאת בנויה על חורבות של רעידות אדמה מהדיאגרמה אשר הראיתי לכם קודם לכן. אז כך הם פני הדברים בעיר המרתקת הזאת, ואם לכם דוגמה חיה, בבקשה.
הנה תחילתו של הרס ברחוב סתמי בדרך לרובע היהודי, תמונה חדשה צולמה לפני זמן קצר, אתה מתחיל לראות את השבירה, את ההרס של מבנה או של כביש, של דרך. כי למה? כי הוא בנוי על חורבות, אין לו תשתית, אין לו שום תשתית של סלע, אין לו תשתית של אדמה חזקה, הכל בנוי פה על חורבות. לאירוע הדרמטי הזה נקרא לזה, היה מתעד. המתעד הראשון במעלה, היו למעשה ארבעה מתעדים, אני ויתרתי על שניים מהם, כי התיאורים שלהם הם תיאורי זוועה, אי אפשר להתמודד עם התיאורים. אבל אחד, המשלחת שהגיעה לכאן, כן, 18 יום לאחר הרעידה, זו משלחת של מיסיונרים, בראשותו של מקלוד תומסון, שהוא כותב דיווח על מה שראו עיניו. זה אלה המכתבים הרשמיים שלו, זה הדוח הרשמי של תומסון, אותו מיסיונר שבא עם משלחת מלבנון, לקח לו 18 יום עד שהוא הגיע, ואני אקרא לכם במהירות רק קטע קטן, כי שוב אתם רואים את השלוש נקודות, אני ויתרתי על קרוב ל-150 שורות למה הוא חווה מבחינת האסון של הרעידה. אז הוא מספר כך, צפת הייתה ואיננה עוד החלק היהודי, מעניין, הוא מדבר על החלק היהודי, על החלק הערבי הוא לא מדבר, ובו אוכלוסייה שמנתה 5,000 או 6,000, נבנה סביב ההר תלול מאוד, כותלול הוא ההר, וכל דחוסה הייתה העיר, שגגות הבתים הנמוכים יותר שימשו כרחובות לשורה שמעליהם, ועלו כך כמו מדרגות האחת מעל האחרת, וכך הפיל הזעזוע היום את הבתים כולם בתוך רגע. שימו לב התיאור, הראשונים נפלו על השניים, השניים על השלישיים, ואלה על הבאים אחריהם, וכך עד לסוף, ממש תיאור מדויק למה שאני תיארתי מבחינה גיאולוגית לפני 3 דקות. והנה, זה גרם, או זו הסיבה, לאובדן החיים הגדול כל כך, כמעט ללא תקדים. אחדים מן הבתים הנמוכים יותר כוסו עד לגובה רב בחורבות של הבתים שעמדו מעליהם, וזו הסיבה, אלוהים ישמור, שרבים לא נהרגו מיד, כן? אלא לאחר 5 ו-6 ימים, כשהם קבורים חיים מתחת להריסות, מנורה המראה ככל שעין מגעת, אין רואים אלא תוהו ובוהו של אבנים ואדמה, עצים וקורות, שולחנות, כיסאות, מיטות, פריטי לבוש, מעורבים בבלבול היום של גוויות. ניקח אוויר ונראה מה מתאר לנו אחת האישויות המרתקות ביותר של העיר, שכמו שנאמר פה לפניי, ניתן לדבר על רבי ישראל משקלוב משך שעות. האיש הזה, אחד המנהיג של הקהילה היהודית הפרושית פה בעיר בתקופת הרעידה, שעבר יסורי איוב, הוא ומשפחתו עוד קודם לכן בעיר הזאת, הוא מגיע מירושלים. הוא מקבל דיווח משליח שיוצא לאחר הרעידה, והשליח יוצא אליו כמנהיג שיצא לירושלים על מנת לאסוף תרומות. הוא מוצא אותו בירושלים, מספר לו על הזוועה. רבי ישראל משקלוב מארגן משלחת נייה של 20 איש, והם הולכים לצפת. לוקח להם 3 שבועות עד אשר הם מגיעים לראות את הזוועה מול עיניהם, והנה אתם הספקתם לקרוא, נהפכה צפת, נפלו ונהרסו כל הבתים וכל בתי הכנסיות. עוד יהיה לי דיון עם יוסי בנושא הזה. קהילות קודש ספרדים וקהילות קודש חסידים ושלנו קהילות קודש פרושים נחרבו, לא ניכר שום בית או רחוב או שוק עוד. מייתן ראשי מים ועיני מקור דמעה ואבקה את חללי בת עמי, כי נהרגו מכולנו בערך 200 נפשות, לא, נהרגו 4,000, אנחנו יודעים. ומכל חסידים נהרגו יותר ויותר, ומכל ספרדים נהרגו רובם, וגם הרבנים המובהקים הצדיקים. סוף דבר נהרגו בצפת 2,000 נפשות ויותר, ונפשות יתר הפלטה ערומים נותרו, והנשארים לחיים מוכים ובעלי מומים וחסרי יד ורגל, מוטלים ברעב, בצמא, גשם ושלג יורד עליהם, ואין בי ואין מכסה ביום קרה. אוי ואבוי, זה נשאר בלא אישה, זאת בלא בעל, זה וזה בלא בנים, ובנים בלא אבות. ואידך זיל גמור, לא ארצה יותר לתאר את תיאורי הזוועה.
אם כן, בואו ננסה לתאר אחרי מה שאמרתי מבחינה כל כך דרמטית וקשה, מה בעצם נותר בעיר הזאת? רעידה כזאת איומה, מה ניתן בעצם לומר שנשאר בחיים? איזה שריד נשאר בחיים? אז אתם מבינים שלא פשוט לחפש ולחטט רגליים אחרי שרידים, כי גם צריך לרדת לבטן האדמה, ובסוף ההרצאה ניקח אתכם גם לבטן האדמה. מכל מקום, מה נותר בוודאות? כמובן שמצודת צפת. חלקים ממנה נותרו, כולכם רואים את החלקים שלה, מחר נראה אותה בסיור, אז מצודת צפת לא, כמעט ולא נדבר עליה. עמודי תקרת גג בית הכנסת הארי האשכנזי להצעתו של יוסי, יכול להיות, אין לנו מידע על כך מבחינה אקדמית. גם הסיפור על בית הכנסת אבריץ' שהרב אמר את אשר אמר, ואין לי זמן לספר את הסיפור. מבנה בית הכנסת על שייך אולי הקיר הדרומי שרד, קיר מקושט של מבנה חן היהודים, אותו אני אראה לכם, הוא באמת שרד, יש לנו עדויות ארכיאולוגיות. קיר ארון הקודש בבית הכנסת אבואב ברצות יוסי, זה נכון, זאת עדות לא רעה, ואני סומך זקני צפת, שאני דרתו ומחזיק מהם מאוד, אבל אני העדפתי לדלג על הקטעים האלה, מי תראו, שטח בית הכנסת הארי, בית הקהל שנראה אותו, זה המקום עם החיזיון, מקווה הארי, מקווה טהורה במוזיאון בית המאירי, חלל בנוי מתחת למדרחוב ונקבט מים בבית פרטי. בואו נתקדם מהר, כי אני רואה שהשעון משחק לרעתי, אז הנה לכם המצודה, נכון? אין מה לספר על המצודה, כי קירותיה שרדו, רואים בהחלט שריד אדיר, ולא פלא, כלומר מדובר במצודה מסיבית, אדירה, צלבנית, ואחר כך ממלוקית ואוטומטית, מי לא טיפח את המצודה האדירה הזאת, למעט הקברניטים של העיר צפת שלא מטפחים אותה. אז אמרתי שאני אדלג על בתי הכנסת, כי יש פה חמת ספק. אין לנו עדויות, לא לקחתי בדיקות טיח או בדיקות קיר מאבוהב, והלכתי למעבדה במכון ויצמן וקיבלתי תיארוך של הטיח. ועל כן, מאחר שאין לי עדויות, אז העדפתי לכתוב שהחוקר, גם חוקר צפת יוסי סטפנסקי תומך בהנחה זו, אבל זו טרם נבדקה באופן מדעי, ואידך זיל כמור. אם כן, בואו נתקדם. בית הכנסת הארי, כך הוא נראה, ייתכן שהעמודים שרדו, נראה מאוד מאוד הגיוני. בואו נראה את בית הכנסת הארי הספרדי, שבוודאי לא שרד, מה כן השטח. לפי התיאורים שבידינו, השטח כאן באמת היה בית הכנסת הספרדי, אז הנה החיצים מלמדים אתכם ששם ניתן היה למצוא את בית הכנסת הספרדי. והנה לכם חן היהודים. מוריי, גבירותיי ורבותיי, אחד הסיפורים המרתקים ביותר שיצחק בן צבי מפרסם, וזה התיאור של שלקח מיוסף קארו מאבקת רוחל, כיצד קונים היהודים חצר ענקית שאנחנו יכולים לראות אותה לקראת הרובע היהודי, וזה בתמורה למסירת אדמות במצודה, והרב יוסף קארו הוא זה שמארגן את כל הקנייה המחירה הזאת, ושם בונים מחסן ענק, מחסן מבוצר כנגד השודדים והפורעים, ובתוכו כ-500 נפש מסתגרים בחנויות, מוכרים משם את כל הסחורות שהיהודים עשו באותה תקופה, והמקום הזה נמשך, עמד על תילו 90 שנים, באה רעידת האדמה והותירה לנו את הקיר הזה כמצבה חיה עד עצם היום הזה. אז זהו קיר או חן היהודים, חן אל בשה, כך הוא נקרא גם אצל יצחק בן צבי. והנה לכם חפירות שעשו במקום, למה יש לי עדות ארכיאולוגית טובה, חפירות שעשה במקום עמנואל דמתי, אחד הארכיאולוגים הוותיקים של העיר הזאת, הוא מוציא מתוך האדמה בהחלט סימנים, עדויות, חרסים וכל מיני ממצאים שמעידים על כך שהמקום הזה עבר בשלום במרכאות את רעידת האדמה. והנה לכם הקיר הזה עדיין קיים, גם הפתח הזה עדיין קיים, ואנחנו יכולים להתקדם. אלה הקטעים שניתן לראות אותם כשריד חי, באבונותינו הרבים, במקום לגדר את המקום, לכתוב שלט מאיר עיניים, המקום הזה נראה מוזנח. בית הקהל של אהרון בוצר,
שעושה פה עבודה של רכישה של שרידים והפיכתם למקומות עיון, סמינרים, אירוח, ביקורים וכדומה, כולל החיזיון האורקולי שלו. הגיעו לכאן חופרים, הוא חפר בעצמו יחד עם אנשיו את השרידים, והגיע למתחם יפהפה, גדול, אדיר וחזק. תראו, כנראה שהיה באמת איזה מבנה ציבור בלב ליבו של הרובע היהודי דאז, ומבנה הציבור הזה אנחנו יכולים להעיד על פי הנתונים, צורת הבנייה, האדריכלות וקצת ממצאים בתוכו, שהוא בהחלט יכול היה להיות שייך לתקופת המאה ה-16, ואם לא כולו מאה ה-16, אז החלקים הפנימיים שלו, כמו המקווה התורה, כמו התנור הזה, הלטבון, וכמו המקווה, בהחלט שייכים לתקופת המאה ה-16. מי שבטלפון, אני לא כאן. מכל מקום, אתם יכולים לראות קצת מהממצאים שאנחנו מתארכים אותם לתקופת המאה ה-16. והנה לכם סיפור נחמד ומרתק. כמה? השתבח שמו. באמת סיפור נחמד. בתקופת הזוהר שלי במכללה, כשהיו לי סטודנטים ללימודי ארץ ישראל, פעם היה דבר כזה, סטודנטים ללימודי ארץ ישראל, בתקופת הזוהר הייתי מוציא אותם לכל מיני משימות ברחבי העיר, כמו ניקיון של המצודה, כמו טיפוח של המצודה, והנה יום בעיר אחד אנחנו מקבלים איזו הצעה מי אם לא יוסי סטפנסקי, שיש איזה חדרון במוזיאון בית המאירי חשוד בעיני סטפנסקי כשייך לתקופת המאה ה-16, אולי טיפה אחריו. התייצבתי עם הסטודנטים ובפיקוח שלו עשינו חפירה ארכיאולוגית בתוך מוזיאון בית המאירי, בתוך מקווה תהורה. מצאנו בתוך מקווה התהורה שרידים מן המאה ה-16. והרי המקווה התהורה הזה, שהוא היום יושב לו עזוב בתוך מוזיאון בית המאירי, השרידים של המקווה בהחלט הם חלק מהעדויות הקנוניות שאני מחזיק היום של רעידת האדמה היפה רעידת האדמה הקשה והאיומה הזאת. אז הנה המקום שלהו מרתף למעשה במוזיאון בית המאירי. אז אלה הסטודנטים שלי, אחד מהם חופר את מקווה התאורה, והממצאים שוטפים אותם הסטודנטיות, את שוטפים כרגיל, בחפירה ארכיאולוגית, את כל החרסים שוטפים, יוסי מודד כמובן, הוא לא יכול בלי זה, וכן, והכל, הנה, נחשף מקווה תאורה שעבר את רעידת האדמה בשלום. אז זה האזור הזה. בור המים הממלוכי, אני חוזר לכאן מפני שבורות מים, הייתי יכול לדבר על זה כהרצאה של שעתיים וחצי, בורות מים בצפת, תת-קרקעיים, בחלקם שרד את רעידת האדמה, וזאת הסיבה, כבר הסיבה לכך שיש בצפת ככל הנראה מעל 1,000 בורות מים. אני הגעתי לא יותר מאשר ל-58 בורות שירדתי בחברים לתוכם, כולל לבור הממלוכי המרתק הזה, ואתם רואים, כאן ירדנו בחבלים, אני עד היום עוסק בסקר בורות מים בצפת, יורד בחבלים לתוך הבור, מודד, ממפה, בודק, רואה אם אפשר למצוא חרסים. יש פה יהודי יקר בשם נחמיה שכל שעה מזעיק אותי לבור מים אחר בצפת שהוא מגלה, והנה אנחנו יורדים ואפילו מוצאים כתובות. מוצאים כתובות, לא הצלחנו לפענח את הכתובת הזאת, גם לא יוסי דרורי וגם לא עוד אנשים אחרים, חוץ מהמילה בסמילה שמצאנו בפתח של הבור, כלומר בור ששרד בוודאות את הרעידה. זהו גבי השדוף שהיה אז באותם ימים כשהתחלתי את הסקר, יורד בורות, גולש לתוך בחבלים, גם זהו בבית המלון של מלון פליסיאן, ירדנו לתוך בור מים, מי שהחזיק את החבל היה יוסי, והירידה לכל בור זה משהו כמו 10.5 מטר, ובתוך בורות המים באמת עולם ומלואו. עולם ומלואו בבורות המים שאתה יכול למצוא, והכל כמובן בירידה בחבלים. הנה עוד ירידה בתוך בור מים בנקבת מים שמיד אטפל בה, כמרווה מנפנפת בזרת כבר קרוב לכמה דקות. אז אני אתקדם. אז מצאנו עוד בור מים, סדרה של 1,000 בורות כמו שאמרתי, שרידים של הרעידה, וזה איך אומרים לא חוכמה, מפני שבורות המים האלה הם בתת הקרקע. הזדמנו באחד מימי הסקר, הזדמנו לבור מים בבית פרטי, הנה הבור. איתי היה גם אבנר הילמן, אחד הארכיאולוגים של צפת,
שוב כמנהגי מימים ימימה, מצוות אנשים מלומדה, אני בא עם חברים, רואה בור, יורד לצורך הסקר ולצורך המחקר, ירדנו לבור ואז התגלתה נקבת מים. נקבת מים משגעת ביופייה התת-קרקעית, יש לה קורות אבן שעליהם יש כבר היווצרותם של ספלאותמים, של נטיפים. זה מה שעזר לי לתארך את הנקבה, מיד אני אספר לכם. הנקבה הזאת, אתם רואים, היא נמשכת על פי המיפוי שלנו מהגלישה כאן בחבל. יכולנו ללכת בקומה די זקופה, קרוב ל-35 מטר בנקבה. הייתה לה פנייה חדה מאוד, הכל בנוי, כל הנקבה בנויה, תסתכלו. אלא מה? הנטיפים החלו לגבור על קורות האבן ולצמח ביופיים הרב את המקום. כאן הגענו למקומות ההזעה של הנקבה, כלומר הנקבה הזאת מטרתה הייתה לגרום לקירות להזיע מהמים, כלומר השכבה האקוויפרית שבסלע גרמו לה אותם חוצבים, אותם בנאים של הנקבה גרמו לכך שהסלע יזיע. ההזעה של המים ירדה לתוך התעלות הבנויות, הנה תראו הכל בנוי, הכל בנוי ביד אדם, ואנחנו הולכים או קוראים בנקבה חצובה 35 מטרים לעומק או לכיוון המדרון של של העיר. אתם רואים אותי כאן בא בזווית של 90 מעלות, כי הנקבה ככה דרשה ככל הנראה, והנקבה הזאת סופה היה לצערי חלון קטן מאוד שלא יכולנו לעבור בו, והייתה התלבדות עם כמצוותם של ארכיאולוגים, אתה שובר את החלון או משאיר אותו חי. החלטנו לא לשבור אותו ועזבנו את הנקבה, כאשר לא לפני שאנחנו לוקחים דגימות של נטיפים. תסתכלו, לקחנו דגימות של נטיפים ושלחנו אותם למכון הארכיאולוגי בירושלים, המכון הגיאולוגי, שם עשינו בדיקת אורניום טוריום. להסביר על הבדיקה מרווה לא תיתן לי, אבל ההסבר הוא שבבדיקת אורניום טוריום אתה יכול לדעת מתי הנטיף התחיל לצמח על קורה מלאכותית. כלומר קורת האבן היא מלאכותית והנטיף התחיל לצמח. תראו איזה תאריך קיבלנו, 1429, ימי השלטון הממלוכי. כלומר הנקבה הזאת היא נקבה אשר נחצבה בתת הקרקע, משכה מים לאורך כל הרובע היהודי והובילה אותם הפלא ופלא למקווה הארי. ומהיום אתם יודעים, מי שמעניק מים למקווה הארי זו נקבת המים אשר נבנתה כבר בתקופה הממלוכית. והנה לכם איך ידענו את זה, לקחנו דגימות מים מהנביאה, מהברז בביתו של בעל הנקבה, מהנקבה, ממקווה הארי. תראו את התוצאות שקיבלנו, מרכיבי המים והמינרלים של המים היו אותו דבר בכל פינה ופינה שאנחנו לקחנו משם. הגענו לתולדות מרווה, השם איתך גיבורת החי. אז למי התודות? לזקני צפת כמובן, אריה סימנה, עורך דין רפאל כמוס ובנו שיבדל לחיים, יוסי סטפנסקי ואבנר הילמן, הסטודנטים שלי מהמכללה האקדמית צפת, ואפילו ועדת המחקר שתרמה את חלקה כדי שהמחקר הזה יצא לפועל. תודה רבה. תודה רבה לינון האלוף. ואנחנו עוברים לדוקטור רבקה אמבון. אנחנו ממשיכים עם המאה ה-19, ודוקטור רבקה אמבון היא בעלת שני כובעים, היא גם מוצרת של מוזיאונים היסטוריים ואתנוגרפיים וגם חוקרת עצמאית שעוסקת בהיסטוריה של צפת והגליל בעת החדשה ובעיקר בתולדות היישוב הישן בצפת. עבודת הדוקטורט שלה עסקה בביוגרפיה של הרב שמואל הלר, ומאמר על הנושא יופיע בחוברת של אתמול שכבר הוזכרה, חוברת שתעסוק בצפת ותכלול הרבה מאוד מהמרצים של היום שכתבו גם מאמרים, חלקם על אותו נושא שהם ירצו עליו וחלקם על נושאים אחרים. החוברת תצא מיד אחרי החגים, אז אתם מוזמנים לרכוש אותה, לקרוא ולהשכיל על צפת עצמה. ההרצאה שלה תעסוק ביישוב הישן בצפת, גלות בארץ או ילידים בארץ, והיא תעסוק בדמותה הייחודית של הקהילה בצפת במאה ה-19. היא תבדוק את הדימוי השכיח של אנשי היישוב הישן בצפת כיהודים גלותיים שמתקיימים בארץ כבבואה של קהילות האם שלהם.
וכמו כן היא תציג מחקר מיוחד, איכותני, שמלמד על קבוצה מובחנת של בני הארץ, אנשים שנולדו בארץ ישראל או הגיעו אליה בילדותם. בבקשה. טוב, תודה לכם. אתם, אין לכם מושג כמה אני שמחה שיש לי הזדמנות לדבר על המאה ה-19, על היישוב ולתת לו משהו מהכבוד האבוד כמעט של אנחנו כל כך בצדק אולי מתרכזים במאה ה-16 של צפת ועושים במידה מסוימת גם עוול למאה ה-19. היישוב הישן, אנחנו מתכוונים כמובן, אני מניחה שכאן הקהל מכיר ויודע, אנחנו מתכוונים לאותם עליות טרום ציוניות לארץ ישראל, שהאנשים התרכזו בעיקר בארבע ערי הקודש. צפת הייתה בתחילה אפילו הריכוז היהודי הגדול ביותר בארץ ואחר כך תפסה את המקום הראשון ירושלים, אבל כל המאה ה-19 צפת היא הריכוז היהודי השני בגודלו בארץ, ויש נטייה לעסוק בו, יש מחקר רב על היישוב הישן, אבל הוא בעיקרו, רובו מתעסק בירושלים ובשוליים עוסק גם בצפת, בטבריה, בריכוזים האחרים, מתוך הנחה ש טוב, הדברים דומים בעצם, מה שנכון לגבי ירושלים במידה רבה יהיה נכון גם לגבי האחרים. ואני אנסה כאן להציג באמת בזמן הקצר שעומד לרשותי איזושהי תזה שאומרת לא, לגליל ולצפת, ליישוב הישן בגליל וליישוב הישן בעיקר בצפת, יש ייחוד שראוי לשים לב אליו, להכיר אותו, כי הוא מוסיף אבן לפסיפס הזה של היישוב היהודי בארץ ישראל, וחשוב להכיר אותו וחשוב להבין אותו. כשאנחנו אומרים יישוב ישן, אני מניחה שאצל חלק גדול מהאנשים הדימוי הוא איזה חבורה של אנשים שעולים לארץ ככה לקראת סוף חייהם, בעיקר בשביל לסיים כאן את החיים, להקים כאן איזה חברה, לומדים שתהיה, שתעזור בלימוד תורה, לקדם את ביאת הגאולה, והם חיים כאן כחברה נתמכת על ידי הקהילות ששלחו אותם, ובמידה רבה הם מין זרוע. עכשיו, זה נכון בעיקר לגבי החלק האשכנזי של היישוב הישן, הדימוי הזה הוא חזק מאוד לגביהם. אני אדבר בעיקר על היישוב האשכנזי, מיכל תשלים את התמונה, והדימוי הזה שאני מדברת עליו, שאני מניחה שכולכם נתקלתם בו, הוא הדימוי המאוד שכיח, והוא לא עומד במבחן המציאות כשבאים לבחון את הדברים. כמה דקה למתודולוגיה, כי זה עשה את השינוי באופן שאני ניגשתי לנושא. כפי שכבר הזכרת מרווה, אני ניגשתי לנושא כיוון שהסוגה שאפשר לדון בה היא של מיקרו-היסטוריה. אנחנו מדברים על קהילה שהיא יחסית קטנה, ולכן אפשר להשתמש בשיטות מחקר שהן מתאימות לקהילות קטנות, שאפשר ככה להיכנס בזום אין יותר מדוקדק.
ולכן המחקר לצד מחקר כמותי של סטטיסטיקות וכולי, הוא היה מחקר איכותני. שבעיקרו עסק בניתוח רשת חברתית. כלומר, אני אמרתי כאן מקודם למישהו, אני מכירה את האנשים בקהילה האשכנזית בצפת במאה ה-19 הרבה יותר טוב ממה שאני מכירה את האנשים היום בצפת. אני מרגישה קרבה מאוד גדולה אליהם, כי בדיוק מה שעשיתי זה למפות אותם, לזהות את הקשרים המשפחתיים, העסקיים, החברתיים, התרבותיים, לאותם אנשים שהמקורות סיפקו לי את השמות שלהם ואת המידע עליהם. והמיפוי הזה הוביל אותי לכל מיני מסקנות, אבל אני אראה לכם רק, אנחנו נתמקד בנושא שלנו, על העניין של התהפוכות הדמוגרפיות שעברה העיר הזאת. אנחנו נתרכז בחמישי, אבל אני בכל זאת רוצה משהו להגיד על, רק להזכיר את זה, אתם יכולים לקרוא. אז אנחנו מדברים א' בקהילה שעברה צמיחה מאוד דרמטית של פי ארבע לאורך התקופה, ותזכרו את ההרצאה של ינון על השבר הנוראי שהיה ב-37, כשכל כך הרבה אנשים גם מתו וחלק גדול גם עזבו בעקבות השבר הזה, מתוך הנחה שאולי זה עונש וכולי. בקיצור, העיר הידלדלה מאוד, אבל היה בתהליך צמיחה מאוד מאוד מרשים של פי ארבעה. מהפך הדתי, זה מה שמסביר, נותן עוד סיבה לכך שאני אתעכב על האשכנזים, מפני שמעיר, מקהילה שברובה הייתה של ספרדים, שוב, אני אומרת ספרדים, זה מינוח מאוד בעייתי, אבל כל מי שהוא לא אשכנזי, אוקיי? אז הם גם קראו לעצמם כך. אז מעיר עם רוב ספרדי, היא הופכת לעיר בהדרגה עם רוב אשכנזי מובהק, ומטבע הדברים גם האשכנזים תופסים את ההגמוניה בעיר. קורה גם עוד משהו שפחות מכירים אותו, היישוב היהודי בצפת הופך להיות רוב גם בעיר, לא רוב מאוד גדול, אבל יהודי צפת בכמה אחוזים עולים על ערביי צפת. זאת עיר עם רוב יהודי. ההשתייכות שלהם, כפי שכבר רמזתי, חלק מהאנשים שעוזבים, חלק גדול מאותם אלה שעוזבים, הם אלה שמשתייכים לפרושים, אותם תלמידי הגאון מווילנה שיושבים כאן, את רבי ישראל משקלוביץ הזכירו כאן, המנהיג שלהם. הם עוברים כמעט כולם לירושלים, נשארים כאן אנשים ספורים שמשתייכים לפרושים. כלומר, צפת היהודית האשכנזית נותרת מעוז החסידות, היא נותרת מעוז החסידות בארץ. ואגב, המרכז החסידי הגדול מחוץ למזרח אירופה הוא בצפת. וכאן אני מגיעה לנקודה שאני עליה רוצה להרחיב בדברים כאלו, וזה הילידיות. אמרתי לפרופסור ריינר שהוא ככה הרים לי להנחתה כשהוא דיבר על המסתערבים. אז אני רוצה לספר לכם ולהתעכב היום על סוג של מסתערבים של היישוב הישן, כלומר ילידים אבל דווקא אשכנזים. כשאתה בודק בצורה מדוקדקת מספרים, אתה רואה שאכן צפת הייתה חברת מהגרים. הגידול שלה היה על ידי הגירה, ורוב היישוב באמת היה של מהגרים. אבל לאורך כל התקופה יש רבע מהאוכלוסייה שהם מה שאני קורא ילידים או בני הארץ.
כלומר, זה יהיו אנשים שאו נולדו כאן בארץ ישראל, או שהם הגיעו בגיל מאוד צעיר, ילדים, ובין הדמוגרפים נהוג לדבר על מי שמגיע לארץ הקולטת, צעיר, הוא נחשב כבן דור ראשון. לאורך כל התקופה יש לנו קבוצת מיעוט אמנם, אבל מיעוט לא מבוטל, זה רבע מהאוכלוסייה, והם לא נספרו אף פעם, לא הובחנו. למה? כי הם אף פעם לא התארגנו, לא אף פעם, עד סוף המאה, הם אף פעם לא התארגנו על בסיס של קריטריון ילידי. אז אם אתה לא נכנס לרזולוציות כמו שעשיתי עם בדיקה ומיפוי ממש של משפחות וכולי, לא ראו אותם ולא התייחסו אליהם. אני חושבת שזאת, שהאבחון של הקבוצה הזאת מסביר, יכול להסביר הרבה מאוד מההתנהלות של הדברים בצפת, וגם כמעט לרסק כל מיני דעות קדומות שיש ומסתובבות לגבי הקהילה הזאת. אני אולי רק אזכיר, כי כיוון שדיברנו על, הזכרנו מוסתר רבים, אז היה כן ניסיון פעם של התארגנות, אני לא יודעת אם שמעתם על זה, היה אחד, משה טורג'מן, יליד טבריה שעבר לירושלים, והוא בערך בשנות ה-50, 60, ניסה לארגן כולל למוסתר רבים. והעדה הספרדית מכל הצדדים ירדו עליו קשות ולא אפשרו לו, והניסיון כשל. כך שבשום מקום לא הייתה התארגנות עם הבסיס הזה הילידי. עכשיו, למה אני אומרת, מתעקשת להגיד שזה כל כך חשוב וזה כל כך משמעותי? בעיקר מפני שני דברים. האחד, כשאני מסתכלת איפה החבר'ה האלו מסתובבים בקהילה, אז אני רואה אותם, ואולי זה טבעי, נוכחות מאוד דרמטית בכל ההתארגנויות שיש בעיר, להתיישבות, להקמת מפעלים, כל מיני פרנסות, כל מיני דברים. אני יודעת שאתם חושבים שכולם כאן חיו רק מחלוקה, לא, ניסו להתפרנס מעבודה גם, והנוכחות של החבורה הזאת של בני הארץ, של הילידים, מאוד מאוד דרמטית. וזה לכאורה זה מאוד מתקבל על הדעת, כי הם מאורים בארץ, מכירים אותה ויכולים יותר להשתלב. אבל יש דבר נוסף, וזה לא היה ברור, והוא ייחודי לצפת, קצת טבריה גם, אבל בעיקר צפת. בהנהגה של העיר, של הקהילה, באמצע המאה ה-19, תופסת את שורת ההנהגה הראשית אותה קבוצת ילידים. הם אלה שמובילים את העיר. אתם צריכים להבין, כשמה שהיה מקובל בארץ ישראל, זה שכל פעם שמגיעים העולים החדשים, אותם חבר'ה שמגיעים רבנים חשובים, עם יוקרה וגיבוי של האדמו"רים והצדיקים וכולי, הם היו מגיעים ותופסים את העמדות השליטה. כולם היו מורידים את ראשם בפניהם. בצפת מתחילה להתפתח ולגדול קבוצה של ילידים שלא מוכנה לזה וחושבת שמגיע לה לשלוט. ואני אתן לכם רק דוגמה שקשורה לאחד מהמפקדים של מונטיפיורי. אתם יודעים, מונטיפיורי ערך בארץ 5 מפקדים, 39, זה השני, 49, ויש פה, יש לגביו סיפור מאוד מוזר, כי הקהילה האשכנזית בצפת הגישה שני מפקדים. אני פשוט צילמתי לכם דף מכל מפקד. עכשיו, המפקדים הם
כמעט זהים מבחינת האנשים, הם שונים מאוד מבחינת המבנה שלהם, הצורה שהם מוצגים. אני יכולה על זה לדבר שעתיים, אני לא רוצה, מי שמעוניין להרחיב קצת בעניין הזה, יכול לקרוא בקתדרה, בזמנו התפרסם מאמר של סטטיסטיקאי שדיבר על זה, ומאמר שלי תגובה שהסביר את הדבר כפי שאני מבינה שהוא הנכון. בכל מכן, למה אני מביאה לכם את זה? מפני שזאת נקודת, זאת נקודת מפנה שבה הילידים משתלטים על ההנהגה. כלומר, איך המפקד הימני הוא של הקבוצה של רבי שמואל הלר, ושהוא יליד, הוא לא נולד אמנם בצפת, אבל הוא הגיע כילד, והוא מנהיג את הקבוצה הילידית, ומולו עמד הרב מרומן, שהוא חשב, כפי שנהוג, שמן הראוי שהוא יעמוד בראש ההנהגה. מלחמת עולם שנמשכת מעל 10 שנים, כשכל העולם היהודי סובב סביבו מהמון סיבות, אני לא אכנס אליהם, אבל בסופו של דבר זה הקרב שהכריע, המאבק שהכריע, ומכאן ואילך, כיוון שגם מונטיפיורי מקבל את המפקד של הרב שמואל הלר וסיעתו, נחרץ הדין, ומכאן ומאילך, בניגוד לירושלים, בניגוד גם לא בחברון, בטבריה קצת דומה, מי שמוביל את הקהילה זה בני הארץ. ולכותרת שלי ששאלנו האם גלות בארץ או ילידים בארץ, צפת נותנת תשובה ילידים. זה מה שיכול להסביר, הבאתי לכם כמה דברים, אנחנו נקרא את זה אולי בזריזות רק, כדי לראות איך אנשים כשבאים לבקר בעיר רואים אותה. אנחנו מדברים כאן על 1867, רוזניס הוא לא אשכנזי, והוא מדבר כאן עליהם, והוא מדבר, ובפרט האשכנזים עוסקים במסחר וכל קניין, חוזרים אל הכפרים בכל מיני מלאכה וסחורה, למכור או לקנות וכולי וכולי. ולקראת הסוף תראו כאן את ה... זה יש לי חץ כאן. כאשר עברתי בשוק האשכנזים, זה השכונה האשכנזית, לא ראיתי אף חלון אחת ארוגה בברזל כמנהג, ושגם העיר פרוצה מכל רוח וחומה, אין בה, ובפרט שדירתם היא בקצה העיר. הם, יש להם כלי נשק בבתים, וזאת התמונה שמתקבלת. אם חשבתם שמשמר אזרחי או השומר זה המצאה של הציונים, אז תשכחו מזה. אני הבאתי לכם כאן מ-1888 התארגנות של משמר, אבל אני יכולה להגיד לכם שב-1838, בעת המרד הדרוזי, יש לנו איגרת של רבי אלעזר הלוי שכותב, הוא היה כאן בדיוק, הוא המזכיר של מונטיפיורי, והוא כותב איך הם מתארגנים לשמירה, יהודי צפת. בוא ניתן גם כבוד קצת לילדים. אתם תראו כאן תיאור, אנחנו הרבה משווים ירושלים וטבריה, אז התיאור הזה של ילד, הילדים הירושלמיים שהולכים להם ומפוחדים, לעומת נער יהודי בן 11 שנה הולך יחיד רגלי לכפר רחוק מצפת, ילדים משתעשעים ואין פחד אינו יהודי לעיניהם, ולכן שיגדלו הנערים לא יפחדו ללכת גם לרחוב הישמעאלים. על אף זה שאם הם מלבושים מוזרים ופאות ארוכות. ויש לנו כאן עוד, אבל אני אדלג הלאה, כי אני
מאותתים לי. אני לא יכולתי להתאפק, אלחנן, ולהביא את הציור הנפלא הזה של ראובן שמגיע לארץ, אמנם הרבה יותר מאוחר, אבל כשהוא מצייר את הדרך למירון, הוא רואה את החיים כהווייתם, הוא רואה יהודי חסידי בלבוש חסידי רוכב על סוס, הוא רואה אישה מצפת רוכבת על פרדה עם התינוק, ויש לנו כמובן, יש לנו כאן את העז שכבר דובר בה רבות ונכבדות, אנחנו לא נתעכב עליה. וכאן הדברים שכותב דוקטור חיסין, אני רק אגיד רק את הסוף, אני אגיד, אני קצרה בזמן, הוא שומע שם עבודה עבודה, זאת הקריאה האחת שהגיעה לאוזניי בצפת. אתם יודעים שהיו ניסיונות התיישבות של אנשי צפת? בדרך כלל הם מוצגים כאילו הקבוצות האלו הם קמו מתוך מרד בממסד הדתי, ההנהגה. אני אוהבת, כבר כמה מכם שמעו אותי בעניין גיוני וראש פינה, כמה שזה לא נכון וכמה זה היה בתמיכת ההנהגה הצפתית ואותו רב שמואל הלר. אני רוצה היום, אבל משהו, את מוכרחה לתת לי את זה, מוכרחה לתת לי. אני רוצה לעשות כבוד לניסיון התיישבות הרבה פחות נודע מגיוני, לא היה לו מזל ש... איזה אימא של שולמית לפיד לא כתבה עליו רומן, היא כתבה על גיוני והעלתה אותה מהשכחה. אני רוצה לדבר על עין זיתים. הפרק, אתם ברוב הספרים שכותבים על תולדות המושבה הנבחית הזאת, לא מוזכר הפרק הראשון. במקביל לקבוצה שהתארגנה להקים את גיוני, הייתה קבוצה גם היא עם בנים ומחותנים של רבני צפת שקונים אדמה בראש פי, בעין זיתון, מתחננים שיתנו להם, יעזרו להם, כי הכסף הלך על רכישת האדמה, ורוצים ומבקשים, ואף אחד לא מוכן לתת להם עזרה. וככה זה מתגלגל, הם נפגשים עם פינס, והם נפגשים עם רוטשילד שמגיע ב-87 לראש פינה. אף אחד לא מוכן לתת להם. הם עושים מבצע שנקרא, שאני קוראת לו מימון המונים של פעם. הם שולחים שליחים למכור דלת אמות מחלקה מסוימת כדי לאסוף כסף. ורק תראו איך האיש הזה, שאני לא יודעת מי הוא, יהל, כותב באיזה בוז הוא כותב על השליח הזה של הקבוצה של עין זיתים שמגיע אליו. בא אליי סמוך להכנסת שבת איש צעיר לימים לבוש לבושים זרים כאשר ילבשו בארץ הצבי ועל ראשו מצנפת אדום, זה כובע פז שגם האשכנזים לבשו, חבשו אותו, ולשון הקודש הייתה רגולה על לשונו ורק בשפה הזאת דיבר עימי. אחר כך אמרתי לו, אומר לו, חביבי, הרי אתה יודע, אתה אשכנזי מאירופה, אתה הרי יודע יידיש, ולמה אתה מדבר ככה? ובאיזה בוז הוא מתאר אותו? אדם שכותב אגב בעיתון בעברית, אבל כנראה חשב שלדבר, לכתוב ולקרוא בעברית זה בסדר, אבל לדבר זה ממש לא לעניין. אנשי צפת, הניב הגלילי הזה שאנחנו אוהבים לחכות אותו מסתובב סביב קד החלב, נהגה מתוך מפגש של המורים וילקומיץ' ואפטן עם אנשי צפת שדיברו בהגייה ספרדית הרבה לפני שהוחלט על כך, על כך קודם. אתם יכולים לראות כאן את באיזה בוז, ואך באו לארץ ישראל במקום שהם מכירים אותם, לבשו לבנים והתעטפו לבנים, ואת לשונם שיננו לדבר בלשון הקודש, בפתח למשל לומר בשר ולא בוסר.
אז אני ממש מקצרת. מקצרים לי, אני רק רוצה לסבר את האוזן. ב-1920 אתם יכולים לראות כאן רשימה שרצה לאספת הנבחרים הראשונה בארץ ישראל בתקופה הזה, והייתה רשימה של ילידי צפת, ואתם רואים הרבה שמות שמעורבת של ספרדים ואשכנזים. בבקשה, הנה. אז תודה רבה לכם ושנה טובה. תודה רבה רבקה, יופי של הרצאה, מצטערת על הקיצור, אין ברירה. ואנחנו עם ההרצאה האחרונה שלנו, עם דוקטור מיכל בן יעקב, האחרונה החביבה שלנו, שהייתה מרצה בכירה במכללת אפרתה, כיהנה כראש החוג להיסטוריה, היום היא עמיתת שפיגל במכון פינקלר לחקר השואה באוניברסיטת בר אילן. עיקר תחומי המחקר שלה עוסקים ביהודי ארץ ישראל ובצפון אפריקה במאות ה-19 וה-20. אנחנו נשמע ממנה הרצאה שממשיכה למעשה גם את ההרצאה ממשיכה את ההרצאה ואת הנושא של רבקה אמבון. אנחנו נעסוק ברובע היהודי בצפת, שהיה אזור מובחן ונבדל במרקם העירוני, בדומה לרובעים אחרים ברחבי ערים אחרות, גם בארץ ישראל וגם מחוץ לה, אבל ההיבדלות שלו היא מיוחדת, כי היא באה לידי ביטוי לא רק מול הלא יהודים, אלא גם בתוך היהודים עצמם, בקרב הספרדים והאשכנזים. צפת בשני קולות, הרובע היהודי במאה ה-19. בבקשה. טוב, אחר הצהריים טובים, אתם שומעים בסדר עם המיקרופון? אז יופי, אז תודה למארגנים על המאמצים הרבים על הכנס הזה, ותודה לכם שנשארתם עד הסוף. אז לדבר בסוף זה אתגר מכמה היבטים. אחד, שכולם כבר עייפים. דבר השני, שאני צריכה קצת יותר לחשוב על הרגליים, לא לחזור או איך להתייחס לדברים שנאמרו עד כאן. אז אני לא בדיוק, מרווה אמרה שאני ממשיכה מרבקה, ובעצם אני חוזרת לדברים שאינון ורבקה מזווית אחרת, כן? ואני מצטרפת לגמרי להערות של רבקה, שאני שמחה שהגענו למאה ה-19, המרתקת בעיניי לא פחות מהמאה ה-16 ששמענו עד כאן. עוד הערה, שבלי תיאום מראש, לפחות מצידי, לעניות דעתי, אם יוסי סיפנסקי ירשה לי להגיד, אולי אני, ההרצאה היא מין פתיח למחר, לסיור מחר שלו, על הסיור לבתי כנסת האשכנזים במאה ה-18-20, שהדגש שלי מתוך האבחון שמבה לקחה מכל המילים של המבוא, שאני יכולה לדלג עכשיו על שני האזורים המובחנים, שהדגש שלי, בוודאי שאני אתייחס לאשכנזים, אבל הדגש שלי הוא על קהל הספרדים. אז נתחיל. כפי שמרווה כבר הציגה, כן? בצפת, בדומה לערים אחרות בארץ ישראל, במזרח התיכון ואף באירופה, הרוב היהודי היה אזור נבדל ניכר, כן? וניכר, אם אנחנו ניקח את זה, חלק ממגבלות השלטונות, וחלק מזה, או העיקר מתוך גורמים פנים קהילתיים שיצרו את הדינמיקה של הרוב היהודי. והם גורמים דמוגרפיים, כלכליים, תרבותיים ורוחניים. אם נסתכל על צפת, היו תנודות חדות באוכלוסייה היהודית, שגם כבר הוזכר ואני אציג בהמשך, יותר מאשר בערים אחרות בארץ.
מצד שני, לעומת הערים האחרות, בצפת צברו תנאים נוחים יותר בבחינה כלכלית וחברתית. אבל מעל הכל, הארגן לצפת, לזיקתם למקומות הקדושים, שבוודאי כפי שאלחנן אמר בבוקר, זה לא רק הכפרים, אלא המרחב הקדוש, שהתפתח במסורת הקדושה הגלילית, והיחס המיוחד של הקבלה ועוד לקברי הצדיקים בצפת, כל אלה השפיעו על התפתחות העיר. בגיאוגרפית, בגיאוגרפיה היסטורית חברתית תרבותית בה אני עוסקת, יש כלל מנחה שאומר שהמרחב הפיזי משקף את החברה, והכוחות בחברה מתבטאים במרחב. ביישוב היהודי, בכל אחד מהערים בארץ ישראל, היו כבר אזורים מובחדים מבחינה אתנית. זאת אומרת, אנחנו מכירים בכל עיר שיש הרוב היהודי, הרוב המוסלמי והרוב הנוצרי בערים שהיו מספיק נוצרים. כן? אבל יש גוונים שונים של ההתפתחות הייחודית של כל עיר שקבע את הדינמיקה הייחודית של כל עיר. ומצטרפת כאן ומדלגת רק בחצי משפט על מה שרבקה אמרה, שמרוב מחקר על ירושלים משכים את ירושלים על כל הערים ולא כך. כן? היבדלות אתנית היא סוג אחד שהיבדלות בהבחנה ושוני. Differentiation. אנחנו לא מדברים על segregation, של הפרדה מוחלטת, אלא היבדלות ושוני, הבחנה. והיא אחד המאפיינים העיקריים של חברת מאגרים, כפי שכבר עכשיו אנחנו מכירים את המושג של חברת מאגרים מרב גם. היבדלות האתנית, היבדלות המרחבית מספקת תמיכה חברתית, ביטחון והאפשרות לשמור על הזהות ולהמשיך את הזהות של הקבוצה המובחנת. בערי ארץ ישראל במאה ה-19, כאמור, הייתה היבדלות מרחבית ראשית בין מוסלמים, ואם אנחנו מדברים על צפת, בין מוסלמים ליהודים. אבל צפת ייחודית בזה שאין עיר אחרת שבתוך הרוב היהודי היה היבדלות אתנית של תת קבוצות. בירושלים, למשל, בתוך העיר, ירושלים, בתוך החומות, אין. רק כשהשכונות החדשות קמו מחוץ לחומה, ושינויים בחוק הקרקעות, שיכלו לקנות קרקעות, כן? והיו דרכי מימון נוספים, התחילו לקום שכונות עדתיות. בטבריה אנחנו רואים היבדלות אחרת בתוך העיר העתיקה, והיא על בסיס מעמד כלכלי, ונמצא שיש היבדלות אזור של בעלי אמצעים לעומת אזורים של חוסרי אמצעים, ובאזור שיהודים בעלי מעמד כלכלי איתן היו גם מוסלמים בעלי מעמד איתן. אז ככה יש סוגים שונים של היבדלות. רק בצפת כאמור יש היבדלות עדתית אתנית בתוך הרוב היהודי. כן? הדבר מתחיל להופיע יותר ויותר במחקר. יש אזכורים בעבר, אבל לא דנו על רוב האשכנזי ורוב הספרדי. אבל עדיין, לעניות דעתי, לוקה בחסר דיון מעמיק בתמונה הכוללת שיכולים להשאיר גם מעשית וגם תיאורטית את התופעה. בהרצאה הזו אציג את המרחב הפיזי של הרוב היהודי בצפת במאה ה-19 על שני חלקיו, כאמור הדגש על הספרדים, אבל צריך לראות את שני החלקים.
הרחוב או הרובע הספרדי והרובע האשכנזי. וכן התפר ביניהם שהוא לא פחות חשוב משני אזורים. ואציג בשיא המהירות, כן, שלושה היבטים שבונים את התמונה. אחד הוא ההתפתחות היסטורית של הרובע היהודי, השני התמורות בגודל האוכלוסייה והרכבה, של האוכלוסייה היהודית והרכבה, והשלישי בהתארגנות הקהילתית של תתי קבוצה בתוכה. כמובן ההיבדלות האתנית קיים גם בבית העלמין שמחוץ לדיון, והיה תזכורת לתופעה בהרצאה של יוסי סטיפנסקי, אם כי הוא לא דיבר על המיקום של הקברים, וזה בעייתי מאוד בצפת, אבל בתקופה המאה ה-19 אנחנו גם מוצאים היבדלות אתנית בבית הקברות. לגבי תמונה כללית על העיר, עוד במאה ה-16, הקשר למקומות הקדושים מקודם, עוד במאה ה-16 הייתה ניכרת הפרדה בין השכונות המוסלמיות לרובע היהודי, ולאורך התקופות המיקום של השכונות נשאר באותו מקום. הרובעים המוסלמים הסתערו על הגבעות בחלק הדרומי והמזרחי המתונים יותר, התמונה התחתונה, והרובע היהודי בחלק התלול. וזה אנחנו שמענו מעינון לגבי רעידת האדמה, ואנחנו נראה את ההשלכות של המיקום של הרובע היהודי מעבר לרעידת האדמה וההרס. ברובע היהודי הוותיק בצפת התגוררו רק יהודים. תזכרו שאמרתי בטבריה היה רוב היהודי, אבל היו גם מוסלמים. כך גם בירושלים, אם כי פחות הטרוגני. וזה בשונה מערים אחרות. והבתים והקרקעות, מה שעוד יותר, היו בבעלות יהודית. כן? יש לשער שהמצב הזה נבע מהמצב הכלכלי של היהודים במאה ה-16, עליהם שמענו, שיכלו לקנות קרקעות. וההקדש הספרדי או הוועד הספרדי שמר בקפדנות על הבעלות, על שמירה על הבעלות היהודית, גם כשהאוכלוסייה התדרדר וגם כשהבדים חלק נרסו, או ככה כשהעולים התחילו להגיע הן מאירופה והן מצפון אפריקה והאגן הים התיכון, היו בתים בבעלות יהודית או מגרשים, בתים ברובע היהודי שהיהודים יכלו להיכנס בהם גם אם הם נטו ליפור, והשלטון האוטומני התיר ליהודים לתקן בתים. אז ככה שהרוב היהודי שוב התאכלס ביהודים. כשהאוכלוסייה גדלה, פשוט הוסיפו קומות, בנו בתוך חצרות, והרובע היהודי נעשה צפוף יותר. אבל עד המאה כאן אנחנו רואים, סליחה, מרוב דילוגים, זה גם השקפים, כן? אז אנחנו רואים כאן, זה רק חלק מהמפה המדודה הראשונה של צפת ב-1930, לפני כן יש כמה סקיצות, אבל אין לנו ממש מפה. עכשיו, עם כל מיני שטרות של נכסי נעדה ותיאורים של רכוש, יכולתי ממש לשים את הבתים על המפה הזאת ולבחון אותם מה שהיה 30, 50, 70 שנה קודם. אז רק לקראת סוף המאה, כשהגיעו בעיקר מוסדות חדשים, כן, התחילו להתפשט לעבר למה שרחוב בר יוחאי שהיום, דרומה, כאן זה רק חלק של מפה אחת, ולא התחלתי להדביק את המפות יחד, ואחר כך יש לנו את בית ספר קיח, הקיבוץ
מושב סקינים האשכנזי, בית חולים יהודי, מוסדות מיסיונרים. אז כך לאט לאט גם, מבחינה היסטורית, הרובע היהודי התחיל להתפשט. אני קצת אדלג גם מהזמן וגם דברים שנאמרו על האוכלוסין. מאוד מאוד בעייתי ומורכב הצגת הנתונים. מי מציג אותם, איך מציג אותם, מי נספר, איך, לאיזה מטרה ספרו את היהודים. אז יש כאן רק לצורך ההתרשמות, ואני לא אחזור על הדברים שנאמרו, נקצר, רק רואים מגמה, בעיקר מה שחשוב, את המגמה הזה של היפוך המאזן האתנית בין האשכנזים לבין קהל הספרדים. אני אומר את הקהל הספרדים בלי להיכנס, מוספרדים, מוגרבים, מוסדרבים, אחר כך פרסים, כל מי שהשתייך לקהל הספרדים. אז יש לנו תנודות חדות מאוד. אנחנו, יש לנו חמישה מפקדים של מונטפיור, לגבי הספרדים רק ארבע, כי האחרון של 1875 לא שרד, ולגבי הספרדים יש הרבה יותר פירוט מאשר האשכנזים, זה לא תמיד נתון למלא את כל התורים. אז יש לנו את השם, מקום לידה, כמה זמן בארץ, המצב המשפחתי, הילדים וכו', ממש, ולפי כל הכללים של הדמוגרפיה ההיסטורית, אמין מאוד, ועל זה כתבתי כמה מאמרים, לא עוד לדיון הזה. אז עם רעידת האדמה, 1837, כמחצית האוכלוסייה היהודית נהרגה, ואחרים עזבו. עכשיו, חשוב לציין, אם אנחנו נחזור לתיאור ראשון של המוסלמים על המדרונות המתונים יותר, בבתים חד-קומתיים, לעתים קרובות מחומרים קלים, לעומת הרובע היהודי במדרון התלול, כן, ובנו עוד קומה ועוד קומה, אנחנו יכולים להבין למה לפחות פי שניים או יותר של יהודים נהרגו מאשר מוסלמים. ואם אנחנו מסתכלים על, בהמשך אני אפרט את המיקום של הרובע הספרדי לעומת הרובע האשכנזים, יותר ספרדים נהרגו מאשר אשכנזים, כי הספרדים היו בחלק התחתון של המדרון, כך שהבתים של האשכנזים התדרדרו ונפלו. אז ככה שיש משמעות כפולה ומכופדת לבחינה עדתית, להשתמש באפיון העדתי בבחינת הדינמיקה של העיר. רק בחצי משפט, הספרדים שמרו על אחדות לרוב בצפת, והמערבים יוצאי עולי צפון אפריקה, בירושלים היו חיכוכים רבים, בטבריה בצורה אחרת. בצפת הם השתוו באופן מלא עם הספרדים יוצאי הבלקנים או צאצאי המגורשים, ולא רק זה שהמערבים היו הרוב במניין, הרוב במנהיגות. אנחנו, יש לנו במפקדי מונטפיורי רשימות בתי הכנסת, מהגבאי, מהפנס, מה וכולי וכולי. אז המערבים בעצם הם אלה שהנהיגו את הקהילה, והרבה מהמנהגים שלהם נכנסו. עכשיו, בשנות ה-40, 1840, 50, 60, התחילו להגיע ביותר ויותר יהודים פרסים, ולקראת סוף המאה, כשהקהילה התחזקה, דווקא זה הפרסים שפרשו, הקימו בתי כנסת בחלק הדרומי, תכף נראה במפה, והקימו מערכות קהילתיות, לא ניתקו מהספרדים, אבל התבדלו מהספרדים.
אצל האשכנזים יש פיצול גדול מאוד של החסידים לפי החצרות, בוודאי שהפרושים התבדלו מהאשכנזים, ויש כמה חוקרים שטוענים שיש יחסים יותר טובים של הפרושים עם הספרדים שהתרחקו מהאשכנזים, אבל זה יותר התחום של יוסי ולא שלי. אז ועכשיו אנחנו מגיעים לעניין של הרוב היהודי. לפני כ-30 שנה שעשיתי עבודת שדה מעמיקה הראשונה בצפת, שמעתי מלא מעט זקני צפת על הרוב הספרדי, הרוב הספרדי. אז אמרתי, אז ביקשתי קצת הסבר, וחזרתי אז למקורות כדי לראות על מה שהם מדברים, כן? ואז ראינו את זה קצת בציטוט שהביא רבקה של רוזנס, שקצת צריך לנתח את זה עכשיו על פי הדתי ולא הגורם מהגר יליד, כן? אז אני מביאה מישהו אחר, גם כן מאותה תקופה, 1876, של אופלטקה, שיליד, נדמה לי שהוא הגיע בתור ילד לירושלים, היליד ירושלים, סליחה, ברח לי כעת, כן? והוא מתאר את המצב. צפת תבנה או תכונן במהרה בימינו, העיר בנויה בשיפוע הר, עיר גדולה ורחובותיה לא רחבים הנה. תושביה, מרביתם מהעדת האשכנזים החסידים, וכאן נותן מספרים, מושבם בשוק העליון ומסיבי ההר, ובניינים חדשים אחוזת נחלתם. והספרדים, רובם מערבים כנזכר, וגם שאני הזכרתי, כן? היושבים בשוק התחתון, עליות וירידות סתירים, וגם היא אחוזתם. אז יש שוב העניין של הבעלות היהודית וההבחנה בשני אזורים של הספרדים והאשכנזים. מיפוי בתי כנסת, מוסדות הקהילה, מבני מגורים וחנויות בשוק של השוק היהודי על פי השתייכות הדתית של בעליהם מאשרים את התופעה. הרוב היהודי הוותיק יותר הוקם מעל בית העלמין העתיק, סמוך לבית הכנסת הארי הספרדי, שהיה היום בשוליים של הרובע. ויש אומרים שפעם הרובע, זה מפה שיצרתי אז, וניסיתי להכניס קצת תיקונים, ושיהיה יותר ברור עם צבע, אני לא יודעת אם זה שטוף עם האור ורואים, אז זה קצת חובבני הצבע, אז סליחה. הנכדים שלי לא היו ככה זמינים לתקן, כן? אז אנחנו יכולים, יש אומרים שבית כנסת הארי האשכנזי כאן בעצם היה פעם במרכז, או יותר במרכז של הרוב היהודי ולא בשוליים, אבל כשהמדרון התלול הזה שראינו בשקופית הטובה של ינון, קרס והתדרדר לתוך הבית, האזור שטח בית העלמין, אז הוא הפך להיות ממש בשוליים. עכשיו, המוסדות האחרים, בתי כנסת, ולא רק בתי כנסת, מושב בית הדין, בית התמחוי, מה שנקרא חצר ביקור חולים, תלמוד תורה, כל אלה יכולתי לפי תיאורים יחד עם רשימות גוש וחלקה של ההקדש הספרדי שמראשית שנות ה-60 נכתבו, כן? יכולתי ממש לשים אותם על מפה ואנחנו יכולים. אז התחלתי, צבעתי את המוסדות הספרדים בצבע אחד, צבעתי את המוסדות האשכנזים בצבע אחר, ווואלה, יש היבדלות אתנית במרחב, כן? מה שאז לא היה, ומאז המשכתי לחדד את הדברים. כשהאשכנזים החלו להגיע בסוף המאה ה-18 ראשית המאה ה-20,
בהתחלה הם היו בתוך הרובע היהודי והתפללו בחדרים נפרדים. אחר כך נדחקו, או שהמערכות שלהם הלכו והתחזקו והמספרים גדלו, והם הלכו למעלה בהר, כן? מצד אחד רחוק יותר ממקומות הקדושים בתוך בית הקברות, וגם מקומות שהיו פנויים. שוב, בעלות יהודית, מה שהיה כנראה במאה ה-16, אבל הם יכלו להמשיך, ויש לנו פנקס מבית הדין, מבית הדין הספרדי מ-1812, ואנחנו רואים שהאשכנזים קונים את השטח. עכשיו, גם מתוך, בעיקר מתוך המחקר של יוסי סטיפנסקי על בתי כנסת, אנחנו יכולים לראות שבצפון ובדרום היו ריכוזים של פרושים. עכשיו החלק הדרום זה היה בחלק שהתדרדר וקרס ברעידת האדמה, וכשבשנות ה-60 וה-70, כשהפרסים התחזקו, הם חזרו לאותם מגרשים ריקים, ושם התחילו לקנות חלקות ולבנות. עכשיו, טוב, סליחה, כאן מרוב דילוגים, הגעת כאן, אנחנו יכולים לראות את הרחובות הצרים בתוך הרובע הספרדי, כאן עם החתן ועם הקלה, ככה זה קצת יותר תחושה של הרוחב של הרובע. ואם אנחנו חוזרים לרובע האשכנזי, כאן המיפוי שעשה יוסי סטיפנסקי על בתי כנסת האשכנזים שנבקר מחר, ואנחנו יכולים לראות גם אצלו שבירור האזור האשכנזי ואזור הריק פחות או יותר מבתי כנסת האשכנזי, שזה הרובע הספרדי. אז ככה אני מציגת הפן השני. ברובע האשכנזי הרחובות רחבים יותר, אז ככה אנחנו יכולים לראות בתוך התמונות האלה, גם אם זה מ-1949, פשוט הבניינים אותם הבניינים. אז יש טוענים שהם למדו את הלקח מרעידת האדמה מהרחובות החדשים, יכול להיות שזה כסף, יכול להיות מה שהביאו מאירופה, אבל מה שברור, סמטאות צרים בחלק הספרדי ורחבים יותר בחלק האשכנזי. אני מסיימת רק עם הדיון על התפר. כמו כל ערי המזרח התיכון, השוק היה בתפר בין הרבעים השונים. כך שכאן בחלק הדרומי יותר, השוק הערבי היה פחות או יותר בתפר בין השכונה המוסלמי לשכונה היהודית. כך אנחנו מכירים בירושלים ובכל מקום כך, בטבריה, בכל המקומות. עכשיו, אין פלא שהשוק היהודי שהתפתח, התפתח בתפר שבין החלק האשכנזי לחלק הספרדי. אז שוב, אנחנו מדברים על היבדלות ולא ניתוק, לא הפרדה מוחלטת. כי לכל הזמן היו יחסים, בעיקר בתחום העסקי, ורבקה אבום כתבה על הקשרים הטובים שהיו בין הרב שמואל הלל לרב שמואל אבו. אבל מה שאנחנו לא יודעים, ודורש מחקר לטעמי, האם זה דוגמה של הכלל? או אם זה יוצא מהכלל. כי לפי ספרי זיכרונות, זיכרונות הספרדיים ותיעוד בפה של ספרדים כמעט ולא מזכירים אשכנזים, וכל הרומנים והזיכרונות וכולי, ספרי זיכרונות כתבו אשכנזים על היישוב בטבריה, כמעט ולא מזכירים ספרדים. אז לעומת מה שקורה בצפת, בטבריה, בירושלים, מקומות, נראה לי שהיחסים היו הרבה יותר רופפים, והדבר עוד דורש עיון. עכשיו, מה שעוד מעניין במפה, יש מפה מדודה של השוק ב-1939, עם
חנויות, כל אחד עם שמות. ומה שמעניין, שאשכנזים יותר בצד המזרחי, וכמעט ורק שמות של ספרדים בצד המערבים. אז גם על הסמטה הצרה של השוק קיים איזשהו סוג של היבדלות. שוק, אני לא רוצה להגזים הפרדה, אבל סימנים של איזה. אז לסיכום, אחרי שמחקתי חצי הסיכום, כי ידעתי שמרווה תגיד לי אחת, מיפוי הרוב היהודי בצפת מצביע על חשיבות האפיון העדתי במכלול ההיבטים שיצרו את הדינמיקה של היישוב בכלל והמרחב הפיזי בפרט. שילוב של הפרמטר העדתי, כן, בתוך המחקר עשוי להשאיר אותה ולהעלות שאלות וכיווני מחקר חדשים. תודה רבה, שנה טובה.